שלום לנדב עטיה. שלום, בוקר טוב. אבא שלך לא נהרג במלחמה, אבל אבא שלך במובנים מסוימים כבר לא היה אותו אבא כשהוא חזר ממלחמת יום כיפורים, נכון? כן, למרות כשהוא נפצע, אני הייתי בן שנה וחצי, ואני זוכר אותו ככה. לא זוכר אותו לפני, אבל מהסיפורים... כלומר, הזיכרון הראשון מאבא זה אבא פצוע. כן, אבא שמתמודד עם פחדים, עם מצוקות, עם טראומות, עם מצבים קיצוניים, שזה גרר מן הסתם, לא רק אותו, אלא את כל הסביבה הקרובה, את המשפחה הקרובה. מה זה אומר? ואתה אומר זה בעצם, מכיוון שהייתי כל כך קטן, אז גם לא הכרתי אותו כמו שהוא היה לפני כן, כמו שהכירה אותו, אמא נניח, או אנשים אחרים, גם לא היה למה להתגעגע. אבל מה זה אומר להיות בן של אבא עם הלם קרב? בכלל נתנו לזה שם? ידעו שזה הלם קרב? לא. כשאני הייתי קטן בעצם, מיד אחרי הפציעה, לא ידעו לקרוא לזה, וזאת אני חושב הסיבה האמיתית להתמודדות של המשפחה הקרובה, ובעצם המשיכה של המשפחה הקרובה לאותן התפרצויות, כי אבא שלי באיזשהו מקום רצה להגיד, אני נחת, תעזרו לי, ובמידה מסוים, במובן מסוים, הוא השתמש בנו כמו משפחה להצביע על המחלה. אז מן הסתם, זה גרר את כולנו, מצבים קיצוניים, מצבים שאי אפשר היה לתכנן את השנייה הבאה, הכל, רק ידענו שמשהו עומד לקרות, רק לא ידענו מה. ההפתעה כל הזמן הייתה בדרך. זאת אומרת, זה לחיות כל הזמן עם חוסר ודאות מוחלט. לגמרי. איך מתמודדים עם זה? יש מישהו לבקש ממנו עזרה? יש מישהו לדבר איתו? יש מישהו שאפשר, שוב, אנחנו מדברים באמת על שנות ה-70, ואולי היום דברים היו מטופלים יותר טוב, למרות שגם היום יש הרבה מאוד הדחקה ביחס להלם קרב. אבל היה מישהו לבוא ולהגיד לו, זה קרה בגלל המלחמה, או שזה... מה שאני זוכר, לפחות מה שאני זוכר, זה לא רק שלא היה לדבר, זאת הייתה בושה. הדחקנו את הדבר הזה, לא דיברנו על זה. בטח ובטח, גם כשאני הייתי ילד והלך והתבגר, די הדחקנו, לא סיפרתי לאף אחד, לא דיברנו על זה עם אף אחד. זאת הייתה בושה לומר שאבא מתמודד עם איזושהי מחלת נפש. איך יוצאים מזה, איך מדברים על זה, איך בעצם... יוצאים גיבורים מזה, להבדיל מחללים, שאוקיי, אבא שלי נהרג במלחמה, וזה כואב, אבל מתמודדים עם כאב בסוג של גדולה כזאת, עם גאווה. פה לא הייתה את הגאווה הזאת, אז המצוקה הזאת אפילו נשארה בבית, בין ארבע קירות. בין הארבע קירות של הבית ולא יוצאת החוצה. לגמרי לא. ואיך מסבירים בכל זאת, אבא לא עובד, אבא לא מפרנס, זה גם הופך, זה משליך על כל תחומי החיים. זה לא רק ההתמודדות הנפשית, אני מניחה, זה גם להתמודד עם צורך להתפרנס. כן, אבל את יודעת, גדלנו בצורה כזאת, ואפשר לומר שהיו שקרים שעפפו אותנו, כל הזמן היו סיפורי כיסוי, היו לי חברים שהיו מגיעים, רגע, ואיפה אבא שלך, ואיפה אבא שלך, אז כל הזמן בתור ילד, אבא שלי פה ואבא שלי כאן, עוברים לנושא הבא, מדחיקים את הנושאים האלה, את הנושא הזה. אין ספק, זה לא היה, המציאות הזאת לא הייתה מציאות שקל היה להתמודד איתה. יחד עם זאת, המציאות הזאת אפשרה לנו להתמודד עם המון אתגרים במהלך החיים, ולמזלי, אמא שלי הובילה אותי עם כל האתגרים האלה שאנחנו גדלנו איתם והתבגרנו איתם, ניתבנו אותם לדברים מאוד, מאוד טובים, להתמודד עם אתגרים שבן אדם, אפשר לומר, בן אדם נורמטיבי לא מסוגל להתמודד. כלומר, אתה אומר פה משהו שיש בו משהו קצת מפחיד, ואתה אומר, אין מה לעשות, זה חישל אותי, זה הפך אותי למה שאני. נכון, אין ספק. באיזה מובן? מצד אחד, יש את הרצון להוכיח, ויש את הרצון להצליח, ויש את הרצון לא לשדר את המסכנות ואת הרחמנות. הדברים האלה מובילים לנסות דברים שאחרים לא מנסים. עוד לפני הביצוע, אנשים מפחדים לקחת את האחריות. אז אני למשל לא מפחד לקחת אחריות ולנסות דברים מאוד קיצוניים במובן החיובי. כלומר, אתה יודע הנוסף, שהכל אז... עליך באיזשהו מקום. כן, הדבר הנוסף שזה יכולת התמדה, יכולת של לא להתייאש, יכולת של להפוך כל אבן עד שמגיעים משיגים את המטרה שלנו. איך אמא שלך מתמודדת עם כל השנים האלה? בכל השנים האלה?
ההורים שלי התגרשו בגיל יחסית שהיינו בגיל, אני הייתי בגיל צעיר, בגיל 12-13, אבל אני זוכר שהמציאות הייתה מאוד קשה עבורה, כי היא מצד אחד הייתה צריכה כביכול להבין ולהכיל את, נקרא לזה את השיגונות ואת המצבים המאוד מאוד קיצוניים, מצד שני איך יוצאים לסביבה ואומרים, אוקיי, אני מתגרשת מבעל שהוא אלום קרב, זאת אומרת, מה, אני נוטשת אותו, אני לא מסוגלת לעזור לו, לא מסוגלת לטפל בו. אז היו את הניגודיות האלה, אבל בכל מקרה, עם השנים, אמא שלי העבירה לנו מסר, את המסר העוצמתי הזה של להתחשל, של להצליח, של לא לשדר את המסכנות, כמו שאמרתי, לא לתת לאף אחד לרחם עלינו. הכוח, אפשר לומר, הגיע אלינו לאחים, לבנים, באמצעות אמא מאוד מעצימה. פתרת את העניין מול אבא שלך, או שזה לא היה כל כך אפשרי? אפשר לומר שבזכות חשיפה נוספת לאוכלוסייה עם מוגבלויות אחרי 30 שנה, אפשר לומר, פתרנו את הבעיה. אני לא הייתי כל כך בקשר עם אבא שלי בעקבות אותה מציאות מאוד לא פשוטה, אבל כשנחשפתי פעם שנייה לאנשים עם מוגבלויות הרגשתי שזה מין סגירת מעגל. החלטתי לקחת מעשה, לעשות מעשה, לגנוס תוכנית עסקית, להפוך אותה לתוכנית חברתית, להעסיק אנשים עם מוגבלויות. נגיד שיש לך מיזם עסקי שבו עובדים נפגעי נפש ונכי צהל, זאת אומרת, ממש לקחת את הדבר הזה, שהיה בעצם צלק את הילדות שלך, והפכת את זה לעבודה שלך היום, לקריירה, לשליחות. כן, מצד אחד לקריירה ולשליחות, מצד שני, כשנחשפתי בפעם השנייה לאנשים עם מוגבלויות, פתאום נדלק האור ואמרתי, רגע, אני כילד יכולתי לנהל איך שהם חיים נורמליים כשאבא שלי עבד, וכשאבא שלי עבד אי אפשר לנהל חיים בכלל. אז כשהגעתי למין בשלות כלכלית ומקצועית ואותו מקרה שנחשפתי לאותה אוכלוסייה, החלטתי לגנוס את התוכנית העסקית ולהפוך אותה לתוכנית חברתית, כדי לא רק לתת פתרון לאותם אנשים, אלא לפתור בעיה ומצוקה של המשפחות הסובבות את אותם אנשים. ומי כמוני כילד יודע כמה זה חשוב, לא רק לנכה עצמו, אלא כן. לכל המשפחה הגרעינית. והקשר עם אבא חודש? כן, בוודאי, אנחנו בקשר מצוין, בקשר טוב אפילו, הוא מאוד גאה במה שאני עושה, הוא מגיע אליי לעסק לבקר, הוא מאוד אוהב את העובדים שלנו כאן, הוא מאוד, אנחנו לא מדברים על זה יותר מדי, אבל אני רואה על העיניים שלו את האור ואת את התשוקה שיש לו כשהוא נכנס לכאן, ואת הגאווה שיש לו מהפעילות כאן. נדב עטיה, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה. בוקר טוב.